אז הכל כאן בהקשר של לינקדין. בסדר, כל מה שאנחנו מדברים עליו פה זה בהקשר של לינקדין, שחבר'ה מגיעים לרעיון עבודה בעקבות זה שהם הגישו מועמדות דרך לינקדין, אני רוצה שתעשו מחקר על המקום העבודה שאתם באים לעבוד בו. בסדר, אתם יכולים לקרוא עליו בלינקדין, אתם יכולים להיכנס לאתר, תחקרו, זה קודם כל. מגיעים לרעיון העבודה, להשתדל, להקדים, למצוא את הפינה, מישהו מציע כוס מים, ללכת, להגיד כן, תודה, לפתוח איזשהו דו שיח. במהלך הרעיון, בחיים לא לגעת בטלפון. בחיים. לא הייתם רוצים שיעשו לכם את זה, אל תעשו את זה לאחרים. בסדר, עצם זה שאני מחזיק טלפון ביד, רק מחזיק. בסדר, זה רק, זה כבר אומר שאני לא 100% engage. המראיין יצא משם ברגשה שאני לא יודע, לא חיבבתי אותו משום מה, אפילו לא יודע להגיד למה. המראיין אפילו לא יודע להסביר למה. אל תיכנסו לפינה הזאת. מגיעים לרעיון עבודה, לפנות את הזמן להגיע מוכנים, 100% מוכנות. אז אחד זה להקדים, שתיים להכיר את המקום, לחקור על המקום לפני זה. במהלך הרעיון, לא, באמת, לא טלפון, לא נחמדים, לבוא והדבר הכי חשוב, שוב, זה דו צדדי. הסברנו את הנקודה הזאת. דו צדדי זה אומר, הרעיון דו צדדי זה אומר שגם אנחנו לא רק יכולים, חייבים לשאול שאלות. אני רוצה לשמוע ברעיון עבודה שאלה, כמו אם יש לי עכשיו בעיה, למי אני הולך? אוקיי? מה האפשרויות קידום? בסדר, זה חשוב. מה האפשרויות קידום? אם יש לי בעיה, למי אני הולך? רק בצוות. כמה זה בכל צוות? איך זה עובד? מה ההיררכיה? מול מי אנחנו עובדים? איך ייראה יום העבודה שלי? מה בעצם רוצים להשיג? מה המוצר? שאלות, תכינו שאלות על סמך המחקר שעושים לפני. חבר'ה מציעים פה 20,000 שקלים בחודש, 30,000 שקלים בחודש, זה לא משנה, 15,000, זה לא משנה. זה המינימום. בסדר? לבוא מוכנים לרעיון, לזכור, אין דבר כזה שמישהו מגיע לרעיון לעבודה, עזבו, וזה גם לא קשור בהייטק, זה בכלל בתעשייה, בחברות, ובתפקידים נחשבים. אין דבר כזה להגיע לרעיון ולא לשאול שאלה, אין דבר כזה. בסדר, אני לא, שלא יהיה דבר כזה. לשאול, להתעניין, להראות, לפתח שיח, לפתח קשר. ירצו אחרי זה לחזור אליכם יותר בעקבות זה. גם אם יהיו איזשהו פערים אולי טכנולוגיים, יגידו יאללה, ינסו איך לחפר על זה, רבי החיבור האישי. להשתמש בזה. לינקדין הוא כלי שאפשר לחקור עליו על כל חברה, מוביל לאתר, תראו מה קורה, תראו איזה קונקשנס יש לכם שם, תעשו מחקר ברמה כזאת, להשתמש בזה ככלי, כדי שיהיה לכם את האדוונטג' הזה. בסדר, אז זה ככה היה כמה מילים, בדרך כלל אנחנו ממש חוקרים על זה רק בהקשר של לינקדין, זה גם מה שאנחנו עשינו פה, ושוב, הדבר שחשוב שחבר'ה יקחו כאן, זה שזה דו צדדי, לשאול שאלות, סופר חשוב, הלאה.